אתה שואל, איך אפשר להיווכח שהתורה היא אמת? שהרי גם בדתות אחרות אנשים שואלים שאלות דומות ומקבלים תשובות ומשתכנעים. אז אם הם משתכנעים, אולי זה שאני משתכנע עדיין לא אומר שזה אמת? כי הרי ברור לי שהתורה שלנו היא אמת. ואם התורה שלנו היא אמת, שלהם אינה אמת. ואם למרות שהיא אינה אמת, וזה ברור לי, הם משתכנעים, אולי גם אני משתכנע ממשהו שהוא לא אמיתי. צריך להבין שזה שאנשים הולכים בדרך מסוימת, זה עדיין לא אומר שהדרך הזאת אמיתית. זה אומר שהם מאמינים שהדרך הזאת אמיתית. כדי לקבוע שמשהו אמיתי, צריך לבחון אותו. ויש אנשים שבוחנים, ויש אנשים שסומכים על אלו שבחנו. אבל אם אנחנו עכשיו נמצאים, נניח בבית משפט, נניח נתניאל שאתה השופט, ואני עורך הדין, ואני מציג בפניך שלושה טיעונים של שלוש דתות, ואתה השופט, הדבר היחיד שמעניין אותך, זו האמת, לא מי צודק. כלומר, אני עורך דין מעוניין להוכיח ששיטתי נכונה. אבל אתה, השופט, לא מחפש שאני אצדק בדין. אתה מחפש את האמת. ואני מציג בפניך שלושה טיעונים. הטיעון שטוענים האנשים שמאמינים בדתות האחרות. לא טיעונים שאני טוען שהם מאמינים בהם. מהו הטיעון המוסלמי? הטיעון המוסלמי הוא שמוחמד הוא נביא. שמוחמד פגש את המלאך גבריאל, והוא הכתיב לו את הקוראן, והוא אחרון הנביאים, ולא יהיה אחריו נביא, ושכל מה שאמר מוחמד הוא אמת. ככה הם מאמינים. ומי מוחמד עד היום, כל אבא מוסלמי מעביר את הסיפור הזה לילד שלו, והוא מעביר אותו לילד שלו, וכולם מאמינים בזה. במה הם מאמינים? הם מאמינים שאבא שלהם לא שיקר. הם מאמינים שכשאבא שלהם אומר להם שהוא שמע את הסיפור הזה מאבא שלו, זה נכון. האם זה נכון, נתניאל? התשובה היא כן. המוסלמי שהיום מלמד את הילד שלו, שאבא שלו סיפר לו שמוחמד התגלה אליו המלאך גבריאל, הסיפור הזה הוא אמיתי. מהו הסיפור? שאבא שלי סיפר לי, שאבא שלו סיפר לו, שהמלאך גבריאל דיבר עם מוחמד. אז מה אמיתי בסיפור הזה? שאבא שלי סיפר לי. האם התוכן אמיתי? אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יודעים שמה שאבא אומר לילד שלו זו עובדה. האבא מספר לילד מה הוא שמע מאבא שלו. וכך אנחנו מתקדמים לאחור עד שאנחנו מגיעים אל הדור הראשון. מה קורה בדור הראשון? בדור הראשון האבא אומר לילד שלו, מוחמד מספר שהמלאך גבריאל דיבר איתו, ואני מאמין לו, ולכן אתה תמשיך את מה שאני מעביר לך. האם האבא שמעביר לילד שיקר? התשובה היא לא. הוא שמע ממוחמד שמוחמד מספר שהמלאך גבריאל דיבר איתו. והוא החליט להאמין לו. למה? כי מוחמד היה בן אדם ישר, כי הוא מצא חן בעיניו, כי אימו עליו. זה לא משנה בכלל למה. הוא האמין למוחמד כשהוא מספר שהוא דיבר עם המלאך גבריאל. אבל האם האבא הזה, הראשון, יכול להוכיח שמוחמד דיבר עם המלאך גבריאל? התשובה היא לא. אני השתתפתי פעם בטכניון בהרצאה שעוסקת באמיתות התורה. ואמרתי שם שלאסלאם אין הוכחות לאמיתות הקוראן. אחרי ההרצאה ניגש אליי סטודנט מוסלמי ואמר לי, אני קצת נפגעתי שאמרת את המשפט הזה, כי
כי בהחלט יש לאסלאם הוכחות לאמיתות הקוראן. אמרתי לו, קודם כל אני מתנצל שנפגעת. אם הייתי יודע שיש סטודנט מוסלמי, הייתי מתחשב ברגשותיך ומדבר בצורה יותר מעודנת. אז אני מתנצל. אבל אתה שעכשיו אומר לי שיש הוכחות שהקוראן ניתן למוחמד מהמלאך גבריאל, זה חדש בשבילי, כי הרי שנינו מסכימים שאם המלאך גבריאל ומוחמד לא היה עוד מישהו שיעיד שמוחמד דיבר עם המלאך גבריאל, אז איך אתה טוען שיש לך הוכחות שזה אכן קרה? אז הוא אמר לי, ההוכחה הראשונה היא שהקוראן כתוב בשפה כל כך פיוטית, שלא ייתכן שבן אנוש יכתוב יצירה כל כך מושלמת. אמרתי לו שאני לא יכול להכחיש את דבריו כי אני לא דובר ערבית. וגם אם הייתי דובר ערבית, לא הייתי יכול להכחיש את דבריו כי לדבר ערבית לא מספיק כדי להגיע למסקנה שלך. כדי להגיע למסקנה שהקוראן כתוב בשפה פיוטית שבן אנוש אינו יכול לכתוב בעצמו, צריך להיות גם בין התרבות הערבית, ולא רק יודע ערבית כי למדתי מזרחנות. וכאן יש בעיה גדולה. אם הייתם דת שלא מבקשת שכל בני האדם יאמינו בה, אולי היה מקום לטיעון שלך. אבל הרי האסלאם זו דת שטוענת שכל בני האדם צריכים להאמין במוחמד. ואם ההוכחה שלך היא שהספר כתוב בשפה פיוטית שבן אנוש אינו יכול לכתוב, ושבשביל לקבל את ההוכחה הזאת צריך להיות גם דובר ערבית וגם בן התרבות הערבית, כיצד אתה יכול לדרוש מבן לעם אחר ולשפה ולתרבות אחרים לקבל את ההוכחה הזאת? לכן הייתי מבקש שתציג בפניי הוכחה אחרת. ואז הוא אמר לי, ואני מספר לך דברים כהווייתם, הוא אמר לי, מוחמד לא אמר רק לאחרים לעשות דברים, הוא חי על פי הדברים שהוא אמר לאחרים. כלומר, שמוחמד באמת ניהל את החיים שלו על פי הקוראן שאותו הוא הנחיל לאחרים. אני לא יודע, אותי זה לא שכנע. ראיתי דרשה של חכם מוסלמי בטלוויזיה מוסלמית, שהוא אומר לאנשים, היום אנחנו נעסוק בשאלות האם האסלאם הוא אמת. והוא בדיוק אמר את מה שהחבר שלך אמר, מילה במילה. יש כאלה שטוענים הדת שלי אמת, יש כאלה שטוענים הדת שלי אמת. יכול להיות שאני מאמין בזה רק כי גדלתי בזה, איך אני יכול לדעת האם יש הוכחות שהאסלאם הוא אמת? אז היום, כך הוא אומר למצלמה, ויש לי את הסרטון הזה אצלי, אנחנו נוכיח שהקוראן הוא אמת. אתה יודע מה ההוכחה שהקוראן הוא אמת? שהאדם הוא בעל בחירה. אתה יודע מה ההוכחה שהאסלאם הוא אמת? שלקדוש ברוך הוא אין גוף. עכשיו, אני אין לי שום התנגדות שמאמין מוסלמי יציג את האני מאמין שלו, אבל האני מאמין שלו הוא לא ההוכחה, הוא נגזר ממנה, והוכחה לא שמעתי. כלומר, כשאנחנו דנים למשל באסלאם, אדוני השופט נתניאל, כשאנחנו דנים באסלאם, גם אם נוכיח שכל האנשים שהעבירו לילדים שלהם את הסיפור לא שינו מאומה מן המציאות, בסופו של דבר אנחנו מגיעים לאנשים שהאמינו לאדם אחד שהוא לא מחזב בהם. כשאני העליתי את האפשרות הזאת בפני הסטודנט, הוא צחק ואמר לי, רואים שאתה יהודי. אם היית נולד בבית מוסלמי, לא היית מעלה בדעתך שאפשר שמוחמד ישקר. גם אם אדוני השופט נוכיח את הכל, נגיע לצורך להאמין לאדם שלא ראינו מה הוא עשה במערה. נעבור רגע לחלק השני. בנצרות זה כבר סיפור אחר. בנצרות אנשים מספרים שהיה אדם שנולד לאימא בלי אבא, ושהוא בעצם פלפומיו, האלוה שברא את העולם, שהחליט
להיוולד בגוף של אישה כבן אדם, כדי למות, וכדי שמי שיאמין בסבל שלו, יתכפרו חטאיו. ככה הם מאמינים. והם מספרים שהאיש הזה הלך על המים, ועשה ניסים, והכיל 2,000 איש מכיכר אחת של לחם, וריפא חולים, ועשה דברים מופלאים. האם זה נכון? יכול להיות. אבל אנחנו לא מתרגשים ממעשה ניסים. אומר הרמב״ם, משה רבנו לא האמינו בו ישראל מפני אותות ומופתים שעשה. שהמאמין על ידי אותות ומופתים, יש בו דופי, שאפשר שיעשה האות בלהט וכישוף. אומר הרמב״ם דבר מאוד הגיוני. בני ישראל שיצאו ממצרים, אי אפשר שיתרגשו מניסים. הם בוגרי החרטומים המצרים. הם יודעים שאנשים מסוגלים לעשות דברים מופלאים בטבע, בניגוד לטבע, למרות שהם לא פגשו את הקדוש ברוך הוא. לכן בני ישראל לא האמינו במשה מפני אותות ומופתים שעשה. יכול להיות שמשה הוא לא חס ושלום נביא, הוא חרטום על, מגה חרטום. אבל מפה ועד להיות נביא שמדבר עם הקדוש ברוך הוא? הכוזרי כותב את זה, משה רבנו האמינו בו ישראל, שהוא אדם גדול, אך עדיין נותר הספק בליבם, האומנם ידבר האלוה עם בשר ודם. כלומר, אין ספק שמשה הוא מליגה אחרת, אבל שהקדוש ברוך הוא מדבר עם בני אדם, אגב, כשהאנשים שחיו בסביבתו של מוחמד שמעו שהוא טוען שהוא קיבל נבואה, הם שאלו אותו איך זה יכול להיות, אף פעם לא שמענו שהשמיים מדברים עם הארץ. ואז הוא אמר להם, מה אתם מדברים? זה בכלל לא חדש, תשאלו את היהודים. כלומר, בני ישראל לא היה להם את תקדים מוחמד, כי הם בני ישראל, ולכן היה להם ספק איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מדבר עם בני אדם. לכן, כותב רבי יהודה הלוי ואחריו הרמב״ם, התרחש מעמד הר סיני. מתי אומר הרמב״ם האמינו בו אמונה שאין בדופי? במעמד הר סיני, שנאמר, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, אני אדבר איתך במערה, אבל לא לבד. בעבור ישמע העם בדברי עמך. ואחרי שכולם יראו במערה שדיברתי איתך, וגם בך יאמינו לעולם. אלא כיוון שהמערות היו תפוסות, זה קרה על הר סיני. כלומר, מעמד הר סיני, אדוני השופט נתניאל, נוצר כדי להוכיח לבני ישראל בגוף ראשון, לא מסיפורים, לא להאמין למשה. כדי לצאת ממצרים הם היו צריכים להאמין למשה, אבל כדי לקבל את התורה הם כבר לא היו צריכים להאמין לו. הם ראו את זה בעיניים. ההבדל בין הנצרות והאסלאם לבין היהדות הוא הבדל גדול. הנצרות מספרת שהיה איש אחד שעשה ניסים. זה אומר שהוא, אני אפילו רוצה להגיד, שהוא כל מה שהם אומרים? יש הוכחה לזה? חוץ מזה, שהנצרות במתכונת שאנחנו מכירים נוצרה מאוד מאוחר. בוודאי לא בחייו של ישו. התלמידים שלו היו יהודים. לכן, יש כאן בעצם שלושה סיפורים. סיפור אחד אומר שפעם היה מישהו שהלך על המים, ולכן א', ב' וג'. סיפור שני אומר, אני הייתי במערה ופגשתי את המלאך גבריאל, ולכן א', ב' וג'. ויש סיפור שלישי שהוא הסיפור שלנו. והסיפור הזה אומר, אני ואתם היינו על ההר, ולכן א', ב' וג'. כלומר, אדוני השופט, עוד בשלב הטיעונים, גם אם נצליח לקבל ולהוכיח את כל מה שאומרים המספרים, נגיע או אל פאולוס שמספר על ישו, או למוחמד שמספר על עצמו, או לעם שלם שמספר על אירוע שהוא היה עד לו. לכן, זה שאנשים מספרים ונותנים הרצאות, ואנשים שואלים שאלות והם משתכנעים, במה הם משתכנעים? הם משתכנעים להאמין לאדם אחד שמספר סיפור. זו לא הוכחה.